עכשיו אמרת לי לפי תנא קמא, שאם העבד מגביע את האדון, קניין עשה. האדון גם עשה בעבד קניין על ידי שהעבד הגביע את האדון. אז הגמרא הולכת עם ההיגיון הזה ואומרת, אלא מעתה, שפחה כנענית תקנה בביאה? אם העבד, אם האדון יבוא על שפחה כנענית, כן? אז מה נגיד? שלכאורה כאשר האדון בא על השפחה כנענית, היא מגביעה אותו. למה היא מגביעה? כי בדרך ביאה הוא כאילו נמצא עליה, אז היא הגביעה אותו. אז מה תגיד לי, שהוא קנה אותה? והרי אנחנו ראינו ששפחה לא נקנית בביאה. היא הגביעה אותו. כי בביאה כאילו הוא נמצא עליה. אז היא מסייעת לו, היא כאילו עוזרת לו להיות מעליה, זה נקרא הגביעה. מרימה אותו כאילו. בדיוק, מרימה אותו, הוא כאילו נושאת אותו. מעין. אז אומרת הגמרא, אז לפי ההיגיון שלך, האם העבד או השפחה לכאורה מגביעים את האדון קונים? אבל לא ראינו כזה קניין בביאה. אומרת הגמרא, כי כאמרינן זה נהנה וזה מצטער, אך זה נהנה וזה נהנה. איפה, למה הגבעה קונה? כי כשאני אומר לעבד תגביע אותי, העבד לא רוצה להרים אותי. הוא סובל, אבל הנה פה רואים שהוא עבד, הוא סובל ואני אומר לו תרים אותי. לכן זה קונה, אני נוהג בו עבדות. אבל אם האדון בא על שפחתו, מי אמר שהיא סובלת? אולי יש לה הנאה בכך. אז לכן אומרת הגמרא, זה לא נראה דרך עבדות. איפה היא שפחה שלך פה? זה דבר שעושים גם בחיי אישות. לכן זה לא קניין. אבל לקנות דבר אתה צריך להרים את הדבר שאתה רוצה לקנות אותו, נכון? לא, אבל פה מדובר, לא שהאדון מגביע. יש הגבעה שהיא לא בצורה של הגבעה, הכוונה היא פועלת בשיטה אחרת. הגבעה בצורה של חזקה. כשאני אומר לעבד תרים אותי, זה לא שאני מרים, הוא מרים אותי. אז למה אני קונה אותו כשהוא מרים אותי? כי אני משדר, הנה הוא העבד שלי. ראית? אני אומר לו תרים אותי. תבין איך זה עובד? זה לא הגבעה, אני מגביע את החפץ, אני בעליו. זה לא השיטה הזאת, זה גם הגבעה, אבל פה הגבעה פועלת הפוך. אני האדון, תרים אותי. אני שוקל 200 קילו, תרים אותי. למה תרים אותי? כי אתה העבד שלי. אז הוא נאלץ להרים, הנה. אז האדון קנה את העבד. זה כמו שראינו ברעיון, זה כמו שהאדון אומר לו תחלוץ לי את הנעליים. זה גם קניין, למה? כי הנה אני נוהג בו מנהג עבדות, זה נקרא חזקה. ואם זה שפחה, למה יגיד לה תרים אותי? לפי הדין כן, שפחה גם תיקנה בצורה הזאת. או 200 קילו יגיד לה תרים אותי? הוא יכול, לא יודע אם הוא יגיד לה, אבל אם הוא יגיד והיא תגביע אותו, אז כן, עשו פה קניין של חזקה. יש אפשרות. כן. זה קניין של חזקה. תרים אותו על ג'ק. אומרת הגמרא, אז מה אמרת לי? על גזם. אומרת הגמרא, אז מה אמרת לי? שבביאה, למה הוא לא קונה אותה? כי איפה רואים פה עבדות? הוא בא על השפחה. איפה העבדות? גם על אשתו הוא בא. לא רואים עבדות. אומרת הגמרא, אולי נגיד שלא כדרכה, מה יקה לממר? מה הדין אם הוא יבוא על שפחתו לא בדרך המקובלת? הנה, פה היא כן כביכול סובלת. זה כבר לא עושים בדרך כלל, אז אולי פה זה נקרא מנהג עבדות. אמר רב אחי בר עדה דמין אחה, מהמקום שקוראים אותו אחה, מן למלן דלאו הנאה יתלאו לתרוויו. אומרת הגמרא, קודם כל מי אמר שגם כשהוא בא עליה שלא כדרכה אין לה הנאה מזה? ואם היא נהנית מהתשמיש אז זה כבר לא קניין של עבדות. ועוד משכבי אישה כתיב, אישה כתוב כדרכה לשלא כדרכה. כתוב באישה משכבה, משמע בין כדרכה בין שלא כדרכה, זה נקרא כתשמיש רגיל. אז ממילא אתה לא יכול להגיד לי שכשהוא יבוא עליה שלא כדרכה הוא עושה פה קניין של עבדות. זה עדיין לא נראה עבדות, כי גם באישה רגילה הוא יכול לנהוג כך. אומרת הגמרא, רבי יהודה אינדואה. רבי יהודה אינדואה זה היה יהודי, גוי שהתגייר, והוא היה מארץ כוש. כן? ארץ כוש הוא היה. אומרת הגמרא, רבי יהודה אינדואה. גר, אומרת הגמרא, רבי יהודה אינדואה, גר שאין לו יורשין הווה. הוא היה גר, אבל לא היה לו יורשים. חלש, רבי יהודה הזה שהוא היה גר נהיה חולה, על מר זוטרא לשיולבה. מר זוטרא נכנס לבקר אותו, לשאול בשלומו. חזיה דתקיף לעלמא טובה. ראה מר זוטרא שרבי יהודה אינדואה כבר חולה קשה, מה שנקרא גוסס. אמר לעבדי, אז הוא הלך לעבד של רבי יהודה, שימו לב, מר זוטרא נכנס לביתו של רבי יהודה,
והרי רבי יהודה הוא גר, וגר אין לו יורשים, ראה שהעבד שלו שהאדון גוסס, אז הוא אמר לעבד של רבי יהודה, שלוף לי מסניי והמתינו לביתה. קח את הנעליים שלי, תוריד לי אותם, קח לי אותם הביתה. אומרת הגמרא, למה הוא עשה את זה? מה העניין? עכשיו בעצם הוא עשה את זה, הרעיון שכשהאדון שלו ימות, הוא יזכה בו. אוטומטית, לא יהיה פה וקום. איך? כשהעבד, היה פה עבד כנעני, והוא היה עבד של רבי יהודה. רבי יהודה היה גר, גר אין לו יורשים. אומרת הגמרא, למה לא היה לו יורשים? לא היה לו שום ילדים, לא היה לו כלום, אחרי שהוא התגייר. ילדיו כנראה הגויים לא נחשבים, כלומר גם אם היה לו ילדים לא נחשבים, ואחרי שהוא התגייר לא היה לו ילדים יהודים, אז בעצם אין לו יורשים בפועל, אין לו קרובים, אין לו ילדים. עכשיו העבד הכנעני שלו, ברגע שהוא ימות, הוא יוצא לחופשי, אין יורשים. אז מר זוטרא מה רצה לנצל את הוואקום הזה. אמר לעבד הכנעני של רבי יהודה, תוריד לי את הנעליים וקח לי אותם הביתה, כאילו הוא כבר נהג בו מנהג חזקה של עבד. ואז מה יקרה? כאשר האדון ימות הוא אוטומטית נכנס לרשותו. אז הגמרא מסבירה עכשיו למה הוא עשה את זה. אבל יכול להיות שיש שתי אדונים לעבד? אז לא, זה לא מיידית, אבל כאילו כשהוא ימות זה יתאפס בו, החזקה שלי. זה מפריע. אבל הגמרא אומרת כן, איך זה קרה? איקא דאמרי גדול אבא. יש אומרים שהעבד הזה היה עבד גדול, הכוונה בוגר, ואם הוא עבד בוגר אז יש לו זכות ויד לקנות את עצמו כאשר האדון שלו ימות. לכן מה מר זוטרא? מר זוטרא היה אומר ככה, אם אני אחכה עד שהאדון ימות, אז בשנייה הראשונה שהאדון ימות העבד יזכה בעצמו. לכן מר זוטרא יזדרז לעשות חזקה לפני שהאדון מת. אומרת הגמרא, זה פירש למיתה, עברנו לכ"ג עמוד א', זה פירש למיתה וזה פירש לחיים. כלומר מר זוטרא פחד, לפי המאן דאמר שהעבד היה בוגר, אמר מר זוטרא, עבד בוגר הוא יכול לקנות את עצמו. מה יקרה? כשהאדון יפרוש למוות הוא יפרוש לחיים, כשהאדון שלו ימות הוא יזכה אוטומטית את עצמו. לכן אמר מר זוטרא, אני כבר יושיב לו על הכתפיים חזקה, שכשהאדון ימות הוא ייכנס לרשותי. אני לא הבנתי מה ההבדל אם זה עכשיו גר או שזה סתם עבד של מישהו רגיל. כי העבד של מישהו רגיל יש לו קרובים, הוא עובר בירושה, אוטומטית הוא עובר לבנים, אין בנים, לאחים, לדודים. על ידי הפעולה הזאת הוא כאילו חזקה שהוא קנה את העבד? כן, הוא שם עליו כאילו כבר על הכתפיים חזקה. עכשיו החזקה היא כאילו בהמתנה, כי הוא עדיין העבד של האדון, כשהאדון ימות היא תופסת אותו לפני שהוא יזכה בעצמו. מצד אחד, אבל הוא לא מחויב גם לעשות את זה. הוא לא מחויב? אתה צודק, אבל הנה הוא עשה את זה. הוא יכול להגיד לו, אני לא העבד שלך, אבל הוא עשה את זה. מתוך הדברים אנחנו יודעים שהוא עשה את זה. כן? הוא עשה, זה אומר שכאילו הוא נתן דעתו לקבל את מרותו של מר זוטרא. עכשיו יכול להיות שהעבד כן היה רוצה, אנחנו לא נכנסים למה היה בפועל, יכול להיות שהעבד כן היה רוצה להישאר עבד של מישהו. כי זה נותן לו פרנסה ואוכל, יכול להיות, כן? אבל הגמרא אומרת, מר זוטרא הלביש עליו חזקה בטרם שהאדון ימות. ואז כשהאדון ימות, החזקה של מר זוטרא תתפוס אותו לפני שהוא יזכה בעצמו. ואיקא דאמרי, יש אומרים שהעבד הזה היה קטן. ואם הוא קטן, אז מה אתה מזדרז? תן לאדון למות, והרי הקטן לא זוכה בעצמו אוטומטית, כי הוא קטן. אבל ודלא כאבא שאול, אבל הוא סבר לא כמו אבא שאול. ומה אבא שאול אומר? דתניא אומרת הגמרא, גר שמת, אדם שהיה גר והוא מת וממילא אין לו יורשים, צריך להגיד שלא נולדו לו ילדים יהודים בחייו, אלא הוא מת בלי ילדים, ובזבזו ישראל נכסיו. בזבזו פה זה לא לשון בזבוז אלא לשון בזיזה. באו יהודים, שמעו שהגר הזה מת ואין לו יורשים, השתלטו לו על הנכסים, בזזו, יפה. והיו בהן עבדים, בין גדולים בין קטנים. היה בין הרכוש שלו גם עבדים גדולים וקטנים. עצמם קודם. איך? בזזו בעצמם. קנו עצמן בני חורין. אני אומר אוטומטית, איך שהוא מת, העבדים שלו קנו את עצמם, יצאו לחופשי, היה איזה וקום, הם השתלטו על עצמם והם יוצאים. קנו את עצמם. אבא שאול אומר, זה שונה. גדולים קנו את עצמם בני חורין, כי יש להם יד לזכות. מה שאין כן קטנים, כל המחזיק בהן זכה בהן. קטן אין לו דעת, לכן כל מי שמקדים זכה בהן. התנא שלנו אומרת הגמרא שאמר שהעבדים, שהעבד של רבי יהודה היה קטן, הוא לא סובר כמו אבא שאול.
כי אבא שאול סובר, אומרת הגמרא שקטן, כל מי שיזכה בו גם אחרי מות האדון יכול לזכות. הרי לפי אבא שאול מה הבעיה? האדון ימות, הגדולים זכו בעצמם, אבל העבד הקטן הוא כאילו עדיין יש פה איזה חלל, הוא לא זוכה בעצמו. גם אחרי יומיים אתה יכול לבוא להשתלט עליו. אז למה אתה מרזוטרה הזדרזת, לפי המאן דאמר שהעבד של רבי יהודה זה עבד קטן, למה הזדרזת בחיי רבי יהודה להשתלט עליו? חכה שימות רבי יהודה, לפי אבא שאול אתה יכול להשתלט עליו אחר כך. מרזוטרה לא סובר כמו אבא שאול, הוא סובר כמו תנא קמא שהעבד בין קטן בין גדול אוטומטית יוצא אל החופשי אם היה איזשהו רגע של ואקום. אומרת הגמרא וקונה את עצמו. הרב, מחילה, בשורה האחרונה, בעמוד הקודם, מה הוא עשה לו? שלח אותו למיטה. שלח את מי למיטה? שכתוב פה לחיים. לא, שמה הכוונה, זה פירש למיטה וזה פירש לחיים? זה בראש העמוד כ"ג. הגמרא שם אומרת פירושו של דבר, למה אם נגיד שהעבד היה גדול, למה מרזוטרה הזדרז להשתלט עליו בחיי רבו, אדונו, רבי יהודה? אומרת הגמרא, כי אם האדון ימות, אז זה פירש למיטה, הכוונה האדון הולך למוות, והוא העבד הולך לחיים של חופש. בשנייה הראשונה אם ייווצר ואקום. לכן מרזוטרה הזדרז לפני שהוא יפרוש לחיים. זה הכוונה. אומרת הגמרא וקונה את עצמו, אמרנו שהעבד קונה את עצמו בכסף. אומרת הגמרא בכסף על ידי אחרים, אין על ידי עצמו לא, כי הרי מה רבי מאיר אמר? שבכסף על ידי אחרים, משמע רק אם אחרים שילמו עליו, אבל אם הוא ישלם על עצמו לא. אומרת הגמרא במה יעסקינן? תסביר לי רבי מאיר יותר את שיטתך. אילמה שלא מדעתו, אם תגיד שהכוונה באו אחרים ושילמו על העבד בלי לשאול אותו, הרי מה רבי מאיר אמר? אפשר לפדות אותו בכסף על ידי אחרים. בא איזה מיליונר מארצות הברית, אמר לאדון, קח כסף, תשחרר לי אותו, תן לי אותו, או תשחרר אותו. אז אם זה בלי דעתו של העבד וזה עובד, מחדש שמענה לרבי מאיר דאמר, הרי כבר למדנו בשם רבי מאיר, חוב הוא לעבד שיצא מיד רבו לחירות. העבד מפסיד כשהוא משתחרר. למה הוא מפסיד? כי הוא נאסר בשפחה כנענית כשהוא משתחרר. אז בשביל העבד זה הפסד. הוא משתחרר, אז הוא מפסיד שפחה כנענית, יותר אסור לו. הוא לא יכול להתחתן עם שפחה כנענית כאשר הוא בן חורים, אבל כשהוא היה עבד הוא יכל, אז זה הפסד בשבילו. אז עם מי הוא יכול להתחתן? לא, אבל הוא הופך להיות יהודי. עבד כנעני כשמשתחרר הוא הופך להיות יהודי. זה טוב, אז הוא התחתן עם גבר. לא, אבל הגמרא כבר למדנו שהיא אמרה לנו שהוא רוצה חיי הפקר. עבד בהפקר. אישה יהודייה, אתה יודע, אישה יהודייה היא חשובה, אומר רבנו הרמ"א. כן, הוא כבר צריך לקנות לה מתנה ביום הולדת ולהגיד לה גבירתי אבל שפחה כנענית הם חיים כמו בהמות, תבין? הוא לא מחויב לה, הוא רק עושה מה שעושה איתה והוא לא מחויב, שניהם עבדים. אז זה נקרא הפסד ברמה של בן אדם. אומרת הגמרא ותנינה זכין לאדם שלא בפניו ואין חבין לו אלא בפניו. ומצד שני ראינו שאתה לא יכול לחוב אדם בלי ידיעתו. אז איך יכול להיות שיבוא בן אדם ישחרר את העבד בלי לשאול אותו? זה חבין לו. הוא יגיד לך עבד, מי ביקש ממך? אני רוצה להישאר עבד, מה שחררת אותי? אלא אומרת הגמרא פשיטה מדעתו, אלא צריכים לומר שזה כנראה היה מדעתו של העבד. והקמה שמעלן, ורבי מאיר בא לחדש, כאילו אז אם העבד מסכים אז מה הנידון? אתה בא לפדות את העבד ואתה אומר לעבד אני פודה אותך, ואומר לך כן, אז מה החידוש? והקמה שמעלן על ידי האחרים אין, על ידי עצמו לא. אבל רבי מאיר בא לחדש שאתה יכול לפדות את העבד רק על ידי האחרים, כלומר בהסכמתו על ידי האחרים, אבל הוא עצמו לא פודה את עצמו. אומרת הגמרא אלמה אין קניין לעבד בלא רבו. מפה אנחנו למדים מדברי רבי מאיר שעבד אין לו קניין בלי רבו, הכוונה כל מה שהעבד קונה אוטומטית רבו קונה. אז אם יש לעבד כסף בארנק הוא לא יכול להגיד לאדון הנה אני פודה את עצמי. גם מצא אצלי זה מציאות שהוא... כן, הכל של האדון, זה מה שאני מבין מרבי מאיר. כי מה רבי מאיר אומר? העבד בכספו לא פודה, כלומר אין לו כסף משלו. אומרת הגמרא יחי אם הספר, בוא נראה את הספר בשטר על ידי עצמו. אומרת הגמרא בשטר על ידי עצמו, על ידי עצמו אין, על ידי האחרים לא. ראינו שהעבד משחרר את עצמו בשטר, והיא אומרת הגמרא מדעתו, ואם מדובר במשנה שפדינו אותו בכסף מדעתו, אז כנראה גם השטר היה מדעתו.
על ידי אחרים ממאי לא? למה אתה אומר לי בשטר אם אחרים יקבלו עבורו את השטר הוא לא משתחרר, רק אם הוא יקבל? למה? הרי אם זה בהסכמתו, הרי עכשיו הסברנו שהמשנה הולכת בהסכמתו של העבד, אז למה, מה הבעיה שאחר יקבל בהסכמתו את השטר? וכי תמה מאי על ידי עצמו, אף על ידי עצמו. אולי תגיד לא, הכוונה במשנה על ידי עצמו, לא הכוונה שהמשנה התכוונה שאת השטר רק הוא מקבל, אלא גם אחרים יקבלו עבורו אם הוא מסכים, או גם על ידי עצמו. על ידי עצמו זה גם, כאילו גם על ידי עצמו, גם על ידי אחרים. אומרת הגמרא והקמה שמעלן, והרי למדנו דגיתו וידו באים כאחד. אומרת הגמרא, הרי רבי מאיר אמר שהוא מקבל את השטר על ידי עצמו, נכון? ומה זה בא ללמד אותנו? שהעבד מקבל את השטר בו זמנית עם השחרור. כי הרי לכאורה מה עכשיו תסביר לי? שהעבד יכול לקבל את השטר גם על ידי עצמו, גם על ידי אחרים. עכשיו מה רבי מאיר בא להגיד? שהעבד משתחרר כשהוא מקבל את השטר. מה החידוש? הנה הוא קיבל שטר, ודאי שישתחרר. רבי מאיר בא לחדש בנקודה הזאת שהרי העבד כל זמן שהוא עבד איך הוא מקבל שטר? הוא מקבל שטר הוא חוזר לאדון כאילו. אז לכן רבי מאיר בא לחדש שגיתו זה השטר שחרור וידו באים כאחד. כלומר אני אומר שזה קורה באותה שנייה, איך שהוא מקבל את השטר הוא משתחרר, אז מילא כבר השטר נשאר בידו. זה מה שרבי מאיר בא לחדש, כן? אומרת הגמרא, אז הנה אנחנו יכולים להסביר את דברי רבי מאיר. רבי מאיר באמת אומר לך בכסף על ידי אחרים. ולמה על ידי אחרים? צריך להגיד שזה מדעתו. בשטר על ידי אחרים גם כן קונה, כי זה מדעתו, אבל במשנה לא כתוב על ידי אחרים. לא, במשנה מה שכתוב על ידי עצמו פירושו גם על ידי עצמו. ומה החידוש? ברבי מאיר לחדש שהעבד קונה את השטר בו זמנית עם השחרור. אז הנה סידרנו את המשנה לפי רבי מאיר שבאמת בשטר גם אחרים יכולים לקבל עבורו את השטר, כמו בכסף שאחרים משלמים עליו. הגמרא מנסה לדחות, והלא תניא אחי, אבל זה לא מה שלמדנו בשיטת רבי מאיר. דתניא בשטר על ידי עצמו ולא על ידי אחרים, דברי רבי מאיר. הנה מפורש שרבי מאיר אומר אחרים לא מקבלים שטר עליו. איך אמרת לי עכשיו שכן? אמר אביי לעולם שלא מדעתו. לכן אביי משנה ואומר, אני רק גומר לנקודותיים, יש לכם עוד דקה? אומר אביי לעולם שלא מדעתו. עכשיו הגמרא חוזרת, הגמרא אומרת, אומר לך אביי תדע לך, באמת המשנה מדברת שלא מדעתו, כלומר כסף שפודים את העבד זה בלי הסכמתו של העבד. אמרת לי אבל הרי אין חבין לאדם שלא בפניו, שאני כסף הואיל וקני לה בעל כורחו, מקני לה בעל כורחו. כיוון שקניין כסף קונה את העבד בעל כורחו, הוא גם משחרר אותו בעל כורחו, אפילו שזה חוב בשבילו. אומרת הגמרא, יחי שטר נעמי, אם ככה אז גם בשטר הרי אני יכול לקנות את העבד מיד המוכר שלו בשטר בעל כורחו. אז למה שטר לא משחרר את העבד בעל כורחו? הרי אתה אמרת שאחרים לא יכולים לקבל עבורו שטר שחרור. עונה הגמרא, שטר על איחוד והשטר על איחוד. השטר של הקניין זה לא שטר של שחרור, זה שתי שטרות שונים, הנוסח שלהם גם שונה. אז אתה לא יכול להגיד לי שטר קניין קונה גם שטר שחרור יקנה, זה שטר שונה. אבל בכסף זה לא שטר שונה. 100 שקל האלה הם אותם 100 שקל, מה שאתה קונה בזה אתה קונה בזה. אבל כשהוא קנה אותו ב1,000 שקל, כשהוא מוכר אותו... לא משנה, אבל זה כסף. סכום אחר. לא משנה, אבל זה כסף. לא משנה, זה כסף. הכסף יש לו ערך בכל מקום. כמו שדיברת שהתוכן של השטר הוא תוכן אחר, גם פה הסכומים. כן, אבל זה לא משנה במהות, תבין? ברור ש20 שקל זה לא 100 שקל. אבל תסכים איתי, שטר שכתוב בו אני קונה אותך, אינו דומה לשטר שכתוב אני משחרר אותך. זה אחרת. אומרת הגמרא, חנמי כספא לחוד והי כספא לחוד. עונה הגמרא, טבעה מי אחד הוא, הכסף, המטבע זה אותו דבר. 100 שקל רץ בכל מקום, אז בסדר, עכשיו קיזזת, אז ירד ל20 שקל. אבל 20 שקל תקנה בהם בכל מקום. רבא אמר, כסף קבלת רבו גרמה לו. אומרת הגמרא, בכסף לא העבד משחרר את עצמו, הרי מי מקבל את הכסף? קבלת רבו גרמה לו, הרי האדון מקבל את הכסף, נכון? לא האחרים משחררים, האדון משחרר אותו. הרי מה הייתה השאלה? איך אתה אדם זר בא משלם על העבד ואתה משחרר אותו בניגוד לרצונו? אין חבין לאדם. אומר רבא, זה לא אתה ששילמת שחררת,
הרי אתה, גם אם תשלם אתה לא משחרר, אתה יודע מי משחרר? האדון שהסכים לקבל ממך כסף. אז האדון קנה, האדון יכול לשחרר. אומרת הגמרא, מה שאין כן שטר, קבלת אחרים גרמה לו, אבל בשטר לא האדון משחרר. נכון שהאדון כתב את השטר, אבל הקבלה על ידי גורם אחר היא המשחררת. לכן בשטר אחרים לא יכולים לשחרר, כי יגיד העבד, מי אתה שאתה זר לי, אתה תקבל שטר עבורי? מי אמר לך? אבל בכסף האדון מקבל. העבד לא יכול להגיד לאדון, מי אתה בשבילי שתקבל כסף? איך זכים? בשטר? זוכה לו, זה האחר זוכה. אבל אמרנו שטר, אבל לשחרר עבד זה חובה. זה חובה. חובה. אז לכן הוא יכול להגיד לו בשטר, למה קיבלת את השטר עבורי? הרי בשבילי זה חובה. על אף שזה חובה כסף משחרר, אבל שהוא קונה. כי האדון קנה אותו, האדון יכול לשחרר. הרי מה הטענה? מי אתה שאתה תקבל עבורי? כסף מחייב אותו עכשיו. נכון, אבל האדון הוא לא יכול להגיד כזה משפט. מה זה עוד מי אני? אני קניתי אותך, אני רוצה לשחרר אותך. לא, אבל בקניין, הרי האדון הוא קנה אותו בהתחלה. לכן האדון אומר, בזכותי לשחרר אותך היום. לכן קיבלתי כסף לשחרר אותך. ברוך אדוני לעולם, אמן. אמן.